שלי, הזמנתי איכות 15 ליברות פלורוקרבון. יאללה, בהצלחה. השארת את החוט. נהננו בטירוף. אני רוצה לשחרר. בוקר טוב לכולם, חופשה ברודוס, הייתי חייב לצאת שרשר קצת בים. כמו שתראו בתמונות, היה לפנות בוקר מאוד נחמד, זה המקום. אומר לכם, כל מקום שפה באים היוונים נראה מקום מדהים לדוג בו. למעלה זה המלון שלנו. עשיתי סיבוב עם הילדים בערב, חיפשתי את המקום הכי מרוחק, שקט וחגיגה, חגיגה נחמדה, לייט. היו 8 או 9 ברקודות, הרוב קטנות, הייתה אחת גדולה בסביבות הקילו, קילו פלוס. נחמד. אם אתם יכולים בחופשה עם המשפחה הבאים, קחו איתכם מקל ז'רז'ור, כיף לא רגיל, קצת ככה להתרענן, להתרחק מהקילו יודס על הבוקר. יאללה חבר'ה,